באותו לילה הייתי מה שנקרא כונן טלפון, שזה אומר לשבת בחדר שאין בו דבר חוץ ממכשיר טלפון, ולחכות שהטלפון הזה יצלצל, ומישהו בצד השני יגיד לך שקרה דבר איום ונורא, ואתה כמובן אמור להיכנס מזה לפאניקה נוראית. וככה ישבתי, אני לא יודע כמה זמן. בסוף באמת הטלפון צלצל, ומישהו אמר בקול מאוד שקט, בשיר מת. אני אומר לו, איזה בשיר? הוא אומר לי, בשיר ג'מאל, הנושא הנבחר של לבנון מת, רצחו אותו, תאיר את כולם. תוך שעתיים אתם בביירות. ואני לא זוכר הרבה מהטיסה למערב ביירות. אני רק זוכר שהיו לי כל הזמן מחשבות אובססיביות על המוות, כי חברה שלי יעלי עזבה אותי בדיוק שבוע לפני כן, וכל מה שרציתי זה למות בשביל לנקום בה, בשביל שהיא תצטרך להישאר עם הרגשות השם שלה עד סוף החיים. וככה עוד אני מפנטז על המוות, אנחנו מתחילים להתקרב לביירות, ואתה רואה עיר עם מלונות ועם ים ועם התרוצצות של אנשים, ואנחנו נוחתים בשדה תעופה בינלאומי, ואנחנו אומנם באים עם הרקולס צבאי, אבל יש שם מטוסים של אייר פרנס ושל TWA ושל בריטיש איירווייז, ובאיזשהו שלב התנתקתי ועליתי לתוך הטרמינל, ומצאתי את עצמי באיזה סוג של טריפ, באיזה סוג של הזיה. כאילו אני עכשיו בטרמינל בינלאומי, ואני רק צריך לבחור לאן אני רוצה לקחת את החופשה שלי, ואני עומד מול לוח טיסות כזה משנות ה-80, ואני אומר לעצמי, אוקיי, עכשיו רק תבחר. ואני רואה 14:10 לונדון, 15:20 פריז, 16 ניו יורק, ואני ממשיך להסתובב בטרמינל, ויש שם חנויות, דיוטי פרי, חנויות של תכשיטים, וחנויות של טבק, וחנויות של אלכוהול. ועוד אני בתוך הטריפ הזה, פתאום אני מתחיל לקלוט מה קורה. ואני רואה שמבעד לחלונות, כל המטוסים שראיתי מקודם, של TWA ושל אייר פרנס, הם מופצצים. הם שלדים של מטוסים. והחנויות ריקות, בזזו אותם כבר מזמן. ולוח הטיסות הזה תקוע אולי 4 חודשים הוא תקוע. ואז אני גם מתחיל לשמוע את הסאונד, את הקולות. אני מתחיל לשמוע את הירי של הפגזים בתוך העיר, את ההפצצות של חיל האוויר. אני מתחיל להבין איפה אני נמצא. אני מתחיל לפחד ממה שהולך לקרות.